האסטרטגי, ה-MOU, שאמור בקרוב להתחיל הדיון לעשור הבא. עכשיו, איזה שר ביטחון יישלח מטעם ישראל לדיאלוג הקריטי הגורלי הזה, הייתי אומר? יש לך שר... בוושינגטון. כן, שר ביטחון לאומי זה בן גביר. יש לך שר לנגב והגליל, אבל גם לחוסן הלאומי, זה יצחק שמעון וסרלאוף. ויש לך שרה למשימות לאומיות, זו השרה אורית מלכה סטרוק. היא לא כל כך מוכרת לציבור, אבל אתה יודע, קצינים ואנשים ששרתו בגדה המערבית, בשטחים, מכירים אותה עקר היטב. ואתה יודע, אני אמרתי פעם שהיא דמות מקראית, זה דבורה הנביאה, ויעל אשת חבר הקיני גם יחד. ומי שרוצה דוגמה מהסרטים, זה היה בזמן נושא סרטי ג'יימס בונד עם ג'ון קונרי. הוא היה אומר, My name is Bond, you know the rest. שמי שון. בונד, אתם יודעים את ההמשך. אז אתה אומר, סטרוק, שמי סטרוק, אתם יודעים את ההמשך. עכשיו, מה זה דיאלוג האסטרטגי? יש לו שלושה רבדים. הרובד הראשון זה ערכים משותפים. איזה ערכים משותפים יהיו לאמריקאים עם הקבוצה הזאת? השני זה איומים משותפים, והשלישי זה אינטרסים משותפים. עכשיו, היה השבוע אצלנו רעיון מאוד מעניין של יונית לוי שלנו עם השגריר האמריקאי. לא שמו לב, הוא אמר שני דברים. חשוב לנו מאוד להשאיר פתוח את חזון שתי המדינות, והקפדה על הסטטוס קוו בער הבית. אגב, נתניהו בדברים שלו בפודקאסט, כן? בארצות הברית, באמריקאית במרכאות, הוא אומר, זה לא שאנחנו, הבעיה זה הפלסטינים שלא רוצים ללכת לפתרון לא, הזה. לא, לא משנה. באנגלית הוא אומר דברים קצת אחרים. השגריר אמר, מבחינת ישראל, בנייה, הרחבת בנייה וכל מיני דברים כאלה, והסטטוס קוו הקפדני בהר הבית. אני אומר לך לסיכום, אומרים לי שאמריקאים גם העבירו מסרים שישראל צריכה לזכור שהווטו האמריקאי לא מובטח תמיד ומראש. דני, אני יכול להגיב... בבקשה. תודה. היחסים עם ארצות הברית יהיו חמים וחזקים, כמו שהיו ב-15 שנות שלטון נתניהו, היו תקופות לא קלות עם אובמה, אבל אובמה... הוא זה שנתן לישראל את ה-MOU, את מזכר ההבנה האסטרטגי, כי שום דבר לא קשור לזהות של המחלוקות, עם ביבי וכו', יותר חשוב באמת, כמו שאמר השם. גם כשישראל תכשיר עשרות מאחזים שמוגדרים בישראל לא חוקיים, גם כשהשר המיועד בן גביר, שמבחינת האמריקאים, כהנה זה עדיין ארגון טרור, יגיע לשם לבקר. אתה יודע למה נכשיר את כל המאחזים הבלתי מוסדרים? כי אין דבר כזה בלתי חוקי. זה לא מוסדר, ועכשיו זה יוסדר. הנגבי, אתה יודע הרי שהרבה מהמחזים האלו זה חבר'ה שהלכו ושמו והחליטו כאן אנחנו רוצים לגור ומקימים לומר... מאחז. אני... כך זה קרה. אני... בוא אם אני עכשיו בגוש דן אשים מאחז, אני בנגב אשים אוהל, תבוא משטרה ותגיד לי, אדוני, תלך מכאן. אני ניהלתי בשם נתניהו כשר ההתיישבות, מסע ומתן עם בני גנץ, שר הביטחון, על המאחזים האלה. ואני יכול לומר לך שהוא... זה אנשים פרטיים שהקימו את זה באופן לא חוקי, את מרביתם. זה אנשים שהקימו את זה על דעת כל ממשלות ישראל. לא נכון. אתה טועה, ולכן בני גנץ הסכים ל-46 מאחזים בלתי מוסדרים. היועץ המשפטי לממשלה ביקש אורכה, בני גנץ בסוף לא הסניר את זה. אני אומר לך, נשב פה בעוד שנה, כולם יוסדרו, כולם יהיו חוקיים. חייב. ומה שלא יהיה חוקי, לא יהיה. רגע, מילה אחת של אמנון. מר הנגבי, היית בשנים האחרונות בארץ? בוודאי. בזמן אובמה. מתחיל עוד הפעם. אני מזכיר לך. אני גם יכול להתחיל. שנתניהו אמר שהוא בעד שתי מדינות בנאום בר אילן. לא יהיה. כואב לך, לא יהיה שתי מדינות. לעולם. תקשיב רגע. לא יהיה. נתניהו לא יאפשר את זה, העם לא רוצה את זה, וזה לא יהיה. אז אני שוב חוזר. אתה מציין את היחסים החמים עם אובמה באותו MOU, אבל נתניהו היה אז בנאום בר אילן, הקפאת התנחלויות, תשובה חיובית למתווה קרי. נגמר, הוא אמר את הנאום, עברו מאז הרבה מאוד שנים, נתניהו ראש ממשלה, לא יישם את מה שהוא אמר בנאום, והעם נתן לו, שוב, אמון מחודש. אבל היחסים עם אובמה היו על בסיס... נעצור כאן, ירון אברהם, בוא נתקדם, ירון אברהם.